אוקיי, היי לכולם, כאן בטן מערוץ יוטיוב סופר מינפולו, וכפי שאתם מבינים, היום אנחנו בפינה שלי סרטד, ואנחנו הולכים היום לדבר על הסרט שומרי הגלקסיה וול 2. לפני שנתחיל הודעה קטנטנה, אני מאוד מצטער שהסרטון לא עלה בזמן הנכון של כל השבוע. אנחנו ממש השתדלנו להעלות אותו בזמן המתאים, אבל מכיוון שתכננו לכם עוד ממש הרבה דברים חדשים, אפילו צילמנו כמה סרטונים שירדו, לא הספקנו להעלות לכם סרטון השבוע כמו שהבטחנו. אז אני משתדל כמה שיותר להעלות לכם סרטון, ואפילו שזה יום שבת בשעה מאוד מאוחרת בלילה, אני מוכן לצלם בשבילכם. אז בואו נתחיל בסרט. הסרט שומרי הגלקסיה וול 2 היה סרט שהרבה חיכינו לו. מה הצלחה גדולה של שומרי הגלקסיה המקורי. מאוד נהנינו ומאוד רצינו לראות מה יהיה בו. מצד שני לא בדיוק ידענו לאן אפשר להמשיך, כאילו, הלו, ויסו מישהו, הוא החזיק אבן כוח בידיים. מה עוד? מסתבר שיש עוד. יש עוד הרבה. יותר מדי אפילו. כן. טוב, אז קיצר, בלי לחפור לכם יותר מדי, הסרט מדבר על הרפתקאותם של סטאר-לורד, גמורה, המשמיד, דרקס, גרוט והשועל הקטן הזה שאני לא כל כך זוכר איך קוראים לו. כן. שתיקה מביכה. טוב, בכל מקרה, הסרט מספר עליהם בהרפתקאות שלהם. הם עוברים כל מיני דברים, בורחים, גונבים, חוזרים ומגלים דברים חדשים על עצמם. בוא נגיד שסטאר-לורד מגלה כמה דברים חדשים על עצמו, ובוא נגיד שזה לא כזה רע. אבל מי שבאמת הכי גונב את ההצגה זה בייבי גרוט. אתם בטח שואלים למה? כי הוא מתוק! לא, אני רציני, הוא מתוק מוות. הוא ככה חמוד כזה, וכולם נלחמים כזה בשנה הראשונה, והוא כזה רוקד, אתם צריכים לראות אחר, אם לא ראיתם. אוקיי, בואו נעבור לציונים. לדעתי הסרט היה מאוד טוב, הוא אפילו היה לדעתי יותר טוב מהראשון. הוא לא לקח את עצמו יותר מדי ברצינות, כאלה הסרטים של מארוול. הוא היה מאוד מצחיק, משוחרר, והרגשתי שאני הולך לראות קומדיה. הוא היה מאוד נחמד כזה, קליל, משחרר, כבר אמרתי. אני הייתי נותן לו ציון די מצוין, ואני מאוד ממליץ לכם לראות את הסרט. אבל כמובן שלפעמים אני לא היחיד שהביקורות שלו חשובות, ובואו נעבור לשקופית הבאה ואני אראה לכם שהטומטרים באתר רוטן טומטוס חשבו בדיוק כמוני. אוקיי, אולי פחות כמוני, כי עדיין 81, אבל זה די טוב. הוא ממש טוב, כפי שאתם רואים כאן. שנייה, אולי אני אגיד לכם פה לייזר. כן, אני על פאורפוינט. אז מה? קיצר, כפי שאתם רואים פה, אז יש לנו 81% מהטומטרים, שזה כמעט 100% אהבו את הסרט, וזה מאוד קשה, זה דבר שקשה לבצע. בנוסף, בציון דעת קהל הוא קיבל 90. כל הכבוד, סרט ממש טוב. אוקיי, לא. בקיצור, אל תשכחו לעשות סאבסקרייב, לייק, שייר ובלה בלה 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 בלה. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם לא ראיתם את הסרט, רוצו לראות אותו. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.